עוד פעם. Im Seinen on Händchen. שאני אקרא את כל הבית, כן. Und seinen on Händchen die Klezmer geblieben, die Huppe zerrissen, die Stangen zerrieben. שורה ראשונה ביידיש. Im Seinen on Händchen. אין להם כבר ידיים, הם כל כך... רגע, לא, אני לא בטוח שקראת נכון. Und seinen... Es seinen. קודם כל, es seinen, מה עוד? seinen on Händchen. on Händchen. אני לא מבין את זה. es seinen, מה המילה הבאה? on. א' נון עם קמץ, זה on. on Händchen. זאת אומרת, אין להם ידיים יותר. אני פשוט לא קולט. אדם, אולי תקרא את השורה הזאת במקום... Es seinen on Hand schon die Klezmer geblieben. אוקיי. es seinen on Hand... רגע. תן לגמור את השורה. es seinen on Hand schon die Klezmer geblieben. תנסה לתרגם, יאיר. לא, רגע. קודם תנסה להפוך את שתי השורות האלה, אם זה שתי שורות, למשפט בפרוזה. זאת אומרת, קודם הנושא, כן? Die Klezmer geblieben on Händchen. הם כל כך הרבה נגדו רגע. Die Klezmer geblieben. חסר הפועל. Die Klezmer... לא כתוב עוד... geblieben. Die Klezmer seinen geblieben on Händchen. Die Klezmer seinen geblieben on Händchen. תרגום. הם נשארו בלי ידיים. מי זה הם? הם נגדו כל כך הרבה שכבר התעייפו או משהו כזה. אבל כאן אנחנו מתרגמים, עדיין לא מסבירים. מי נשאר בלי ידיים? הקלזמרים נשארו בלי ידיים. כן. יש המילה שוין. מה פירוש המילה שוין? שוין זה בדרך כלל כבר. אז איך אתה משלב את זה בתרגום שלך? אין שוין, כבר. ונזיינן אין שוין גיבלין, לכן ביקשתי שתהפוך את שתי השורות למשפט בפרוזה. די קלזמר זיינן geblieben on Händchen. זאת אומרת, הקלזמרים כבר נשארו בלי ידיים. כבר, כמו שאמרת קודם, כי ניגנו הרבה, בלי ידיים, כי הם כבר עייפים מרוב נגינה. אבל לפני שאנחנו אומרים את המובן של השורות, אני תמיד מבקש תרגום מילולי. השורות הבאות. בחופה צריסן, החופה נקראה? לא. לא. כתוב. רגע, לא. כתוב. בחופה? בסדר. החופה קרואה. לא כתוב נקראה. אין שם זמן עבר. בחופה צריסן. החופה קרואה. ושטנגן צרירים, המוטות של החופה, הם שבורים, משהו כזה, צרירים. מי יכול לעזור מה זה צרירים? משופשפים. שחוקים. משופשפים, שחוקים, מרוב שהעמידו חתונות כל הזמן. אני חוזר ומבקש, יאיר, לא לתרגם כאילו לפי ההבנה שלך, אלא קודם כל תרגום מילולי של המילים. אחרת מעולם לא נוכל לדייק בהבנת הדברים.
עוד בית, יאיר. יחיאל, יש לי שאלה. כן. צריסן וצריבן. כן. מה הפרטיציפ של הפעלים האלה? זה לא פרטיציפ, זה פרפיקס לפועל. יופי שאת שואלת. צריסן, אמנם כאן זה לא פרטיציפ, אלא צריסן זהו הפועל. צריסן זה בעצם שם התואר. אנחנו יוצאים כדי להבין מה הפירוש של הצה, קודם כל מהפועל. הפועל צריסן. ומה תהיה צורת הפרטיציפ שלו? צריסן? נכון, את צודקת. בזמן עבר, זיינן צריסן, די חופה איס צריסן. נכון. זו אין שם גה. בסדר. עכשיו, צריסן אין גה. פה בפרטיציפ של זמן עבר, איך די חופה איס, איס צריסן, זי איס צריסן. מיר זיינן צריסן. אנחנו קרואים לגזרים. הצה הזה, כאשר אנחנו משתמשים בפועל צריסן, לקרוע לחתיכות. למה? כי הפרפיקס צה מראה על עשיית הפעולה לכל הכיוונים החוצה. צריסן, לוקחים את הבד ומושכים אותו וקוראים אותו לכל הכיוונים. זאת אומרת, לחתיכות. צריבן, הפועל הוא צריבן. הפרפיקס צה, כמו שאמרנו בזמנו, עשיית פעולה בצורה צנטריפוגלית, החוצה. רייבן זה לשפשף. צריבן, לשפשף לכל הכיוונים עד שהדבר נשאר שחוק. בלה, האם עניתי על השאלה? כן, בהחלט, כן. אוקיי. אם יש עוד שאלות למילים עד עכשיו, אנא, זה הרגע, אנא, הכוונה היא בעברית, לא לאנה ששומעת. בבקשה, תשאלו. זה הרגע. אוקיי. יאיר, הבית הבא. Im hat schon der Batchen kein Koch zu lachen. Man kriegt schon kein Wachs nicht הבדלות zu machen. שורה ראשונה, תחזור עליה ביידיש. Im hat schon kein... Es hat schon. למה אנחנו לא שומעים אס באופן ברור? Im hat schon der Batchen kein Koch zu lachen. אס hat schon דבר. עכשיו, תהפוך את זה למשפט בפרוזה. הבטחן... לא, בעברית, ביידיש. סליחה. Der Batchen hat schon kein Koch zu lachen. יפה, תרגום. לבטחן כבר אין יותר כוח לצחוק או להצחיק. שורה הבאה. לא, צולחן זה לא להצחיק, אלא לצחוק. לצחוק. אין או, כן? התרגום צריך להיות חד משמעי. שורה הבאה. Man kriegt schon kein Wachs nicht הבדלות zu machen. איך אמרת רגע אחרי המילה מן? מה המילה הבאה? קריקט. אוקיי, תרגום. מן קריקט שוין. כבר לא מקבלים יותר... מקבלים לו, לא. מקבלים לו. מה זה קריג ביידיש? לקבל. לא. בקומן זה לקבל. מה זה קריג? מי יכול לעזור? להשיג. להשיג. לא משיגים כבר, או יותר לא משיגים. הלאה? וקס נשאר לשעבה, להבדלות, לנרות הבדלה. כן. לא משיגים כבר יותר, איך אמרנו? שעבה. שעבה כדי לעשות נרות הבדלה. מדוע?
אני שואל. כי מבזבזים את זה על... כן? יש כל למי כך... יש פשרה? מה? יש בזה הרבה שימוש, שזה כבר לא קיים. יש הרבה... למה יש לשעבר הרבה שימוש? אולי בגלל כל החתונות וכל זה, מדליקים הרבה נרות. אני לא יודע. זו אפשרות אחת. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה הכל השערות, כן? מה התכוון פרץ לתאר את הפרוספריטי, כן? אולי, מכיוון שכל אחד יכול להרשות לעצמו, כן? להשתמש בנרות ולעשות הבדלה, ולעשות הבדלה כל שבוע. אנשים בעיירה עניים, אבל אם יש פרוספריטי, כן? אז כולם משתמשים בדברים שאולי ביום יום זה יקר להשיג. זה סוף הבית? רגע, יש לי שתי שאלות. אדרבה. עוד מכן. המשפט נפתח, es hat schon der Badchen kein Koach zu lachen. כן. אבל אני מכיר שאמור להיות ניגוד כפול, כמו es hat schon nicht der Badchen, hat schon nicht der Badchen kein Koach zu lachen. כן. בפרוזה אתה צודק. אבל כאשר פרץ צריך לבנות שיר שיש לו ריתמוס מסוים, אז יש ליצנציה פואטיקה, והוא משפיק לפעמים מילה, מבלי לפגוע במובן. כן, עכשיו, אני לא בטוח אם זה נכון, אני מניח שלא, לגבי מדידת קברים. כן, מה? אני מכיר שמכינים נרות אחרי זה מהפתילים של המדידת קברים. יכול להיות, זה לא קשור לזה. זה לא קשור, כיוון שפה מדברים על חגיגות ולא על מתים, כן? אז אני מציע שאין יותר מתים. לא, הם לא אומרים שאין יותר מתים, אבל פרץ מרכז את תשומת הלב בחגיגות. אין פה שום רמז לעניין של קברות. וכשהולכים למדוד קברות, אז עד כמה שאני יודע, זה עושים את זה עם חוט ולא עם שטמבה. אין פה שום רמז. נכון. כן. אוקיי. בבקשה, בלה אולי. אנה, סליחה. טוב, בסדר, אני רואה, אבל זה מתרגם בעברית, זה קשה מאוד, אבל טוב, בסדר. תתרגמי לאנגלית. רגע, אנה. אנגלית, גם זה אנגלית, אבל לאט לאט, טוב, בסדר. תתרגמי לפולנית, ואנחנו נלמד פולנית. טוב, בסדר. לקח פר פרויט Stadt und nicht vom Pomeranzen. Es kocht wie ein Kessel, doch das Städtel in Ganzen. יפה. שורה ראשונה תחזרי ביידיש. לקח, אני לא יודע זה לקח. פר ברויט זה ברט. שטות. לא, קודם צריך, סליחה. את צריכה לקרוא את השורה לפני שאת מתרגמת. לקח. את השורה. כן, לקח, פר ברויט, Stadt. Verbräut Stadt for the bread will stand. ביקשתי לא לתרגם, אלא מהי כל השורה? לקח פרברויטשטוט, כן? כן. לקח פרברויטשטוט. מי יכול... ברוי is the bread. לא, כן, אבל צריך לתרגם את השורה, אז צריך להתחיל במילה הראשונה. כן, אני לא יודע מה זה לקח. בסדר, אז אם ככה,
מישהו יעזור לך. מישהו יכול להסביר מה זאת אומרת לקח פרברויטשטוט? אתם מרגישים את הריתמוס. לקח פרברויטשטוט. עוגיות במקום לחם, זה מין מרי אנטואנט כזאת. לקח זה מין עוגיות או עוגיות זנביל. לקח זה עוגה. במקום לחם. לקח זה עוגה, פרברויט. עוגה, מה זה פרברויט? עוגות במקום For לחם. the bread, במקום לחם, מה זה שטות? the stand-up. שטות זה עיר, אבל אני לא יודע מה... כביכול זה אמור להיות אונשטות, לא? נכון. זאת אומרת, אדם אומר, אם אנחנו הופכים את השורה הזאת לשורה בפרוזה, אנשטות ברויט לקח. במקום, כן? השטות פה מקוצר בשביל הריתמוס. אנשטות ברויט מפריד לקח. במקום לחם אנשים אוכלים בעיירה הזאת עוגה כל הזמן. למה? בגלל הפרוספריטי. שורה שנייה. זה לא עוגה פשוטה, זו עוגה שעשויה בעיקרה מביצים. טוב, אם אנחנו נכנסים לקולינריה, אז אני מודה לך על הדיוק, כן? אבל זה, אם כבר, אז לקח היו... The עוגה ready for the bread, כן? נכון. אז הלקח, מכיוון ששלמה דייק קצת, אז אני אדייק עוד יותר מהצד של בבית הכנסת, כן? כשהיו גומרים את התפילה, אז במקום שיש פרוספריטי, כן. לפני שהולכים הביתה, לוקחים לקח מתברונפן, לוקחים עוגה כזאת עשויה עם ביצה, עם קצת משקה. אוקיי. שורה שנייה. Unis för Pomeranzen, Unis Pomeranzen. The orange und the orange. לא, לא, את מתרגמת מהסוף. איך כתוב? Unis für Pomeranzen? For the orange. לא, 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 לא כתוב פר פומרנצן. מה כתוב? פו. לא, כתוב אוניס פומרנצן. ניס פומרנצן. אני שכחתי מה זה ניס. רגע, אני עוד לא יודע מהי השורה. תקראי את השורה ביידיש עוד פעם. אוניס פומרנצן. אוקיי, ניס זה אגוזים. פומרנצן תפוזים. תפוזים. אורנג'ס. עוד שורה, מפני שזה שתי שורות יש להם מובן, כן? עוד שורה. Es kocht wie a Kessel. kocht is the cooken. לא, לא, אני לא הבנתי עדיין את השורה ביידיש. Es kocht wie a Kessel. אוקיי, אז בשורה הקודמת דובר על אגוזים תפוזים, אנחנו עוד לא יודעים מה זה, מה זה... תפוזים. רגע, והשורה השנייה, es kocht wie a Kessel. אפשר לתרגם, אנה? If they are cooked in the castle, the garnek בפולנית. castle, אני שכחת בעברית. אוקיי, es kocht wie a Kessel. wie Kessel. מי יכול לעזור? פשוט כמו דוד, מדוד. מה המילה הראשונה? קוכט. קוכט. בתרגום. מתבשל, מתחמם או מתבשל כמו דוד. לא, לא, קוכט זה לא מתחמם. מי יכול לעזור? מתבשל. מתבשל. קוכט זה רותח. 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 נכון. נכון. רגע, אי אפשר לדבר על כולם ביחד. בשורה הזאת, es kocht wie a Kessel, משהו רותח כמו בתוך דוד. פרץ מנסה להסביר כאן את הפרוספריטי. עדיין שתי השורות, ניס פומרנצן, es kocht wie a Kessel, לא מספיק. השורה הבאה, אנה? Das Städtel in
גנצן. in Ganzen. Städtel in Ganzen, את יכולה לתרגם? Das Städtel, the city it's all the prosa is easier. Das Städtel, das Städtel, this all village. כל העיירה, זה הכל. כל העיירה. מה כל קורה? חיירה, נכון, כל חיירה. כן, אבל מה קורה לכל העיירה? all. מה קורה לכל העיירה? in Ganzen. מי יכול לעזור? איפה הפועל כאן? מה קורה לכל העיירה? רותחת. כל העיירה רותחת, כמו דוד. עכשיו, מה עושים הניס פומרנצן? כן? לא ברור. אלא אם כן, פרץ מתכוון, כן? שיש שפע, פרוספריטי כזה, שיש אגוזים ויש תפוזים. תפוזים זה, אני מניח, דבר יקר מאוד במזרח אירופה. אפילו לוקסוס. אז כל הבית הזה בא לתאר, to describe the prosperity בעיירה. בעיירה, כן. שאלה קטנה. רגע, שלמה, שאלה. מה ההבדל בין פומרנצן למרנצן? מה אתה שואל? אני שואל, מה ההבדל בין מרנצן לפומרנצן? שאלה טובה. שאלה טובה, אבל זה פומרנצן, גם זה בפולנית פומרנצן זה אורנג'. בדיוק. תפוזים was so expensive and good, so like orange from Yafo. בדיוק. זאת אומרת, היו צריכים לייבא, להביא מחוץ לארץ. הפרוספריטי הוא כזה גדול, שאנשים אפילו יכולים לאכול, כן, דברים מחוץ לארץ, לא מאירופה, דברים שמייבאים מחוץ לארץ. ואותו דבר ניס, אגוזים. אני לא חייתי במזרח אירופה. אולי אנה יכולה להגיד לנו, בוורסטו, בין המלחמות, in interwar Poland, האם אגוזים היו לוקסוס, את חושבת? בלפני מלחמה, פרופסור, זה היה בוורשו, פון יפו דה פומרנצן, אורנג' from יפו. There was exist. בדיוק. There was, during the war, was just imagination to eat, was like the dreaming. כן, אבל אני שואל אותך, מה עם האגוזים? The nuts. The nuts? כן. כן. זה גם היה לוקסוס? כן, נכון, בדיוק. אוקיי, אז זה מה שפרץ מתכוון. הפרוספריטי כזה גדול, שהעיירה חיה כמו בחוץ לארץ. אנה הבית הבא. לא תודה. אוקיי, את רוצה שמישהו אחר. זה קשה. בסדר. בלה קרא כבר? לא, עוד לא. רגע, אז אני לא רואה אבל את הטקסט. 82. אני רגע מעדכן בשעה רק, שעכשיו 6:50. 6:50, אוקיי. יש לנו זמן. אז אנחנו ב-82, אוקיי. כן. Norderdeutsch hat mitgebracht Abbas Yechidele a Pracht. Goldene Locken bis die Fies, Augen blitzten wie die Sterne, und a Kohl afraid zu hören, und a Stimme zuckersüß. וואו. אוקיי. אוקיי. אז קודם, לפני כמה בתים, הופיע סוחר גרמני, או גרמני הופיע. כן. אני לא זוכרת באיזה בית זה היה. לא חשוב. אבל הוא הביא איתו, Norderdeutsch hat mitgebracht, אבס יחידלה הפרח. רק שהגרמני הביא איתו בת יחידה יפהפייה. מה זה פרחט?
פרחט זה יפה. לא, לא, לא. מישהו יכול לעשות, מה? תפארת. מפוארת. פאר. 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 אוקיי. לא שמעתי, מה זה? פאר או תפארת. אוקיי. אוקיי, הלאה. גולדן אלוקן ביס דפיס, טלטלי זהב עד הרגליים. קצת הגזמה, אבל בסדר. כן. זה פרץ, זה לא אני. כן, כן. לא, לא, בסדר, אני מתכוון לפרץ לא לך. כן. אויגן בלישצ'ן ודישטרן, עיניים נוצצות או מבריקות כמו הכוכבים. כמו הכוכבים, זה נשמע כמו שורה מתוך שיר רומנטי, כן, הלאה. הכל אפרייד צו הרן, וכל יש לה לבחורה, שמחה לשמוע, כן. אשתימה צוקר זיס. שתימה זה גם קול, לא? כן. וקול מתוק כמו סוכר. כאן השתימה במובן של קודם כל כשהיא מדברת, ופה כשהיא שרה. צוקר זיס, מתוק כסוכר. אוקיי. בלה, מה זה באנגלית שטימה? וויס. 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 שטימה. אוקיי, גוס. אותו דבר כמו קול. It's a synonym to call. Call is also in Hebrew, in עברית. כן, נכון. אבל אחד זה כשמדברים, ואולי השני כששרים. עכשיו, אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים במלחמת תרבות בין לומדי תורה בעיירה לבין השטן ולילית אשתו, שרוצים להפיל בפח את מוניש ולהביא אותו להפסיק ללמוד. כי אם הוא ימשיך ללמוד, הוא יסכן את הנשגותה, הוא יסכן את השדים ואת הממלכה שלהם. הבת של הדייץ' היא הפיתיון שבאמצעותו השטן ולילית רוצים להכשיל את מוניש. ועכשיו מתחיל המאבק בין הסיטרא אחרא, בין הצד האחר הלא טוב, עם הצד של לומדי התורה, ועם עתיד של יושר ושל צדק ושל הלכה, כן, שעומד בסכנה בגלל שהשדים בעולם של הנישט גוטה מרגישים שאם הם לא ילחמו ויביסו וינצחו את עולם התורה, הם ייעלמו. זאת אומרת, פרץ בעצם בונה פה פואמה על בסיס מין אקסיומה שהעולם בנוי על מאבק כל הזמן, מלחמה כל הזמן, בין ימין הטוב והשואף לטוב, לבין השמאל, השטן שמנסה להכשיל את עולם היושר והצדק. אוקיי, הבית הבא, בלה. אוקיי, גם יש, מבית 82, המבנה משתנה, הבתים הם בני 5 שורות. אולי זה גם איזה אמצעי ספרותי כזה לספר סיפור אולי. 6 שורות. 6, נכון. כן. יפה. Und sie geht nicht, nur sie springt. Und sie rennt nicht, nur sie singt. Freilich, lustig, Tag und Nacht, und los der Reus, ihr Kohl Marie.
Helft das ganze Haus ihr zu, knackt verlachen, wenn sie lacht. help תרצי, החריזה הפולנית. אוקיי. שורה ראשונה. Und sie geht nicht, nur sie springt. היא לא הולכת, היא קופצת, היא מקפצת. נור, אלא שהיא מקפצת. כן. עכשיו, פרץ צריך את השפרינט בשביל החרוז אחר כך, כן. אבל בסדר. זה גם מתאים מבחינת תיאורית. זאת אומרת, יש לה צעדי ריקוד, לא איזה הליכה מגושמת. שורה הבאה. Und sie redt nicht, nur sie singt. היא לא מדברת, אלא היא שרה. שורה הבאה. פריילך, לוסטיק, טוג ונחט, שמחה ומאירה יום... לא, לוסטיק, לא ליכטיק, אלא לוסטיק, עליזה. עליזה? שמחה ועליזה. לוסטיק זה עליז. עכשיו, בלה, לבטחן, זה שהיה בחתונות, כן. כן, זה אווירה טובה, גם קראו במאה ה-19 לוסטיגמאכר, מי שעושה שמח. אוקיי. הלאה. שנייה, אני רושמת לעצמי. אונלוסטרויז אירקול מרי, והיא נותנת לקול שלה... רגע, לא והיא, בכאשר... מרי בעצם, קוראים לה מרי. מה? קוראים לה מרי. מרי לא אירקול ארויס. כן. אז קודם כל אנחנו יודעים שהיא לא יהודייה, אלא היא גויה, והדייט שהוא באמת גרמני ולא יהודי מסכים, כן? השטן ולילית, על הגר קום לגר, במלחמה כמו במלחמה, הם רוצים להכשיל את מוניש, אפילו בפיתוי של ילדה לא יהודייה. הלאה. אוקיי. אז רגע, אבל לא אמרנו, לוז ארויס אירקול. זאת אומרת, היא מרי... מהו הפועל? ארויס לוזן? כן, ומה פירוש ארויס לוזן? לשחרר? לשחרר. זאת אומרת, כשהיא משמיעה קול, אבל משחררת, כשהיא משחררת, כן, כשהיא שרה כנראה. כן. שורה הבאה. אוקיי. Helft das ganze Haus ירצי, כן. כשהיא שרה, אז כל הבית עוזר לה. כן. דרך אגב, יהודים שרים רק בזמירות, כן? בליל שבת. יהודים לא שרים במשך כל השבוע. זאת אומרת, יש כאן כל הסממנים של הכנת המכשלה, המכשול בשביל מוניש. הלאה. קנקט פרלחן ונזילחת. כן. כולם מתפוצצים מצחוק שהיא צוחקת. כן. קנקן, הצליל קנקן, אני לא יודע לעשות את זה שישמעו, אבל זה מה שעושים ככה עם האצבעות. כן? לא יודע איך היינו אומרים את זה בעברית. נוקשת. לא נוקש. אנחנו עושים קנקים באצבעות, ככה היינו אומרים. נכון. כן, כן. אוקיי, אז את אמרת, מתפוצץ, בסדר, אין לי תרגום, לי אין תרגום יותר טוב. הלאה, שורה הבאה. עכשיו זה הבית הבא, 84. כן. חכה, קלינגט es wie a Glock, jeden Ständel, jeder Schwock. לא כתוב ידר. Jeder. כן. Wand und Dach, das Haus im Ganzen, es legt die Noll weg, dem Schuster und der Marschalik, der Wister, habt sein Grune tanzen. אוקיי. הכל כאן טבול
בפולקלור יהודי. שורה ראשונה. חכה קלינגט אס וי אגלוק. הצחוק, חכה, מצלצל כמו פעמון. כן? זאת אומרת, לא רק שבבית של מרי כולם צוחקים כל השבוע, שזה כבר לא יהודי, אלא זה עוד מהדהד כמו פעמון. ומוניש שקוע בלימוד תורה, אבל עם כל כך הרבה רעשים מוזרים לא יהודיים, יש סכנה שהוא יתפתה. שורה שנייה. ידם שטיינדל, ידר צ'בוק. לא כתוב ידע, רגע, לא כתוב ידם. ידס? ידר. לא, זה מם וסמך שזה נראה די דומה, אז... ידס. ידס שטנדל. כל אבן? כל אבן קטנה. כן, כל אבן קטנה. ידר צ'בוק. צ'בוק זה מסמר? כל מסמר, כן. כל מסמר. Wand und Dach, das Haus in Ganzen. כן. קיר וגג, כן. בעצם כל הבית, das Haus in Ganzen. זה כנראה הוויברציות מהצחוק, עוד מעט נראה, כן. כן. Es legt die Null avec dem Schuster. רגע. Es legt die Null, כתוב? נול, כן. כן. Es legt die Null avec der Schuster. יבום. הסנדלר מניח הצידה את הנול. מה זה נול? נול זה כנראה מחט עם שפיץ מעוקם כדי לתפור נעליים. אני לא יודע איך קוראים במקצוע הסנדלרים נול. יש לזה ודאי שם בעברית. זה כנראה כמו מחט גדולה, כשהשפיץ מתעגל לצורך תפירת נעליים. יש מישהו שיכול להסתכל בארכבי או בוויינדרך? זה המכשיר המיוחד של הסנדלר. רגע, תכף. נול אול? A-W-L. אני לא מכיר את המילה הזאת גם באנגלית. באנגלית. זה ינשוף, לא? לא owl. all. A-W-L. יש לי פה מילון גם אנגלי, נבדוק בו רגע. אנגלי עברי יש לך? לא, זה אין לי לצערי. אפשר במורפיקס, לא? במחשב לשאול. כשהוצאתי כל כך הרבה כסף על ספרים, אני אשתמש בהם. You might as well, huh? Okay. A-W-L, all, a small pointed tool used for making holes. זה כזה מחורר. מחורר. אני טעיתי. זה עושה חורים בשביל התפירה כאן. מחורר, כן. כן, אוקיי. Und der Marschallik, der Wister, hat sein Grune tanzen. מה זה מרשליק? מה זה מרשליק? הבטחן, הלוסטיק מאחר, המרשליק. זה הכל סינונימים של הבטחן הפועל בחתונות כדי לעשות אווירה טובה. דר ויסטר. עכשיו, מרשליק דר ויסטר. הפרא, הפרוע? לא, ויסטר כאן, ויסט זה שומם, אבל כאן הכוונה, האם ויסטר חורז אחר כך עם משהו? חפ זיין גרונה טנסן. האם זה חורז עם קודם ויסטר? שוסטר. זהו, אז הוא היה צריך את החרוז. הוויסטר פה זה המרשליק המסכן. מסכן? כנראה, כן. אבל כאן המילה ויסטר היא יותר בשביל החרוז של שיסטר, הרי
פרץ היה אומר שיסטר, נכון. מאשר בשביל התוכן עצמו. חב זין גרונה טנסן, הוא פוצח בריקוד... בריקוד עם אשתו. מרוב שהבית כולו מהדהד מהצחוק ומהשירה של מרי. רגע, גרונה זה שם כולל, זה לאישה? לא, זה שם מסוים של אישה. אוקיי. אוקיי. שורה הבאה. בית הבא. אדם, אתה יכול להרים את זה קצת, את הטקסט? סליחה, כן. Der Shamash is a feminist. אבוס? Der Shamash? כן, איזה מה? כתוב כאן איזה פמיניסט. לא, מילה כזאת לא הייתה בזמנו של פרץ. לא פמיניסט, פמיניסט. פמיניסט. מה? אז אולי זה טעות דפוס. בואו נראה לפי ההמשך. הלאה. Und ach, Leben nicht umsiehst, mit a Schlang ist gesessen. אז אולי זה פסימיסט צריך להיות? Der Shames is a פסימיסט? זה היה בתוך... כנראה שהייתה פה... לא, תראה, כתוב פמיניסט, אבל יכול להיות שזה שגיאת דפוס? ודאי, זה לא... המילה פמיניסט לא הייתה בזמן של פרץ, זוהי כנראה שגיאת דפוס. אז זה פסימיסט? אולי. אוקיי. Der Shames ist ein Pessimist und ach, Leben nicht umsiehst und ach, Leben nicht umsiehst, mit a Schlang ist gesessen. אני כבר אגמור את הזה. Und lacht Marie, nu lacht mit, und lacht von Herz gesund und gut, כל באישה גור vergessen. כן, אוקיי. שורה ראשונה. Der Shames ist ein Pessimist. והנחש זה פסימיסט, כן. השמש הוא פסימיסט, und ach, Leben nicht umsiehst, ואח... לב בחיי, כן? בחיי, nicht umsiehst, לא לחינם. לא לחינם. mit a Schlang ist gesessen. הוא ישב עם נחש. זאת אומרת אשתו. כן? אוקיי. und lacht Marie, nu lacht mit. ומרי צוחקת, אז הוא צוחק יחד איתה. כן. und lacht von Herz, gesund und gut, והוא צוחק מהלב, בריא וטוב, כל באישה, גור vergessen. הוא שכח לגמרי שכל באישה ערווה. כל באישה ערווה, הוא שכח לגמרי השמש. הוא שכח שאסור לו לשמוע קול של אישה. ואתם זוכרים מה שקורה במדינת ישראל עם הבעיה שנשים, שגברים אסור להם לשמוע בחוגים החרדיים קול של אישה. לא ידעתי שזה מוסף גם על שיקסה. זו שאלה הלכתית מעניינת. האם ליהודי שומר מצוות מותר לשמוע קול של שיקסה? מה? קול באישה לא ערווה אם זה שיקסה? אבל זו שאלה הלכתית שעוררת, ולמי שיש רב, או יעשה לו רב וישאל את הרב את השאלה. לא, זה אחלה שאלה. כן, למה? מכיוון ששמענו שבענייני העולם התחתון, כאשר יהודים עשו סחר עם נשים לצורכי זנות, ויהודים עם פאות התעסקו במסחר הזה, היו כאלה שטענו, בתורה לא כתוב שזה אסור. כן.
מה זה כל בשה? אני לא... כל באישה ערווה. באישה, אוקיי. כן, אישה ששרה, זה כאילו אתה מסתכל עליה בלי בגדים. אסור לשמוע באורתודוקסיה, כן, כן. אסור לשמוע שירה של אישה. ועל זה, סליחה? או לחלופין אסור לראות אותה ערומה. טוב, זה כבר לא לחלופין. לחלופין זה ישמע. אבל יש בדיחה יפה בבני ברק, שפעם סיפרה לי אחותי זיכרונה לברכה, שגרה בבני ברק. בפוניבז', בישיבה בפוניבז', היו שולחים בחורי ישיבה להתרים בבני ברק לקבל תרומות בשביל הישיבה. אז בחור אחד מן הישיבה מגיע לבית, מצלצל בדלת, ופותחת לו אישה. הבחור, בחור ישיבה, לא מסתכל על האישה, אלא מסתכל על הקיר, לצד, ומדבר אל הקיר, ומבקש תרומה בשביל הישיבה. האישה עונה לו, בחור, למה שתסתכל על הקיר ותדבר אליו ותחשוב עליי? תסתכל עליי ותדבר עליו ותחשוב על הקיר. אוקיי. יפה. השורה הבאה. זה הבית הבא. רגע, כן. כולם קראו כבר? אדם, אתה רוצה אולי לקרוא? 86. אגב, אני מעדכן בשעה של 7:15. 7:15. אז- בלה, תני לי לנדב. אני אוקיי, אגיד למה. אוקיי. אדם בית קשב ודברים אחרים. תני לו קצת לנו. טוב. אני מקווה שזה לא קשה לך, אלא מתוך... לא, אני מאוד נהנית, אבל אני לא... מתוך זה נראה לי- הגישה הדמוקרטית שלך, את רוצה... תני לי לחלק את ה... אוקיי, אני ממשיכה. אוקיי. Und als Monisch geht Geseder, jeden Morgen früh in Cheder, bleibt stehen beim Teuer. Dämmelt singt a Pracht Marie und ihr Trellenmelodie dringt ihm tief in Euer. אוקיי. שורה ראשונה. Und als Monisch geht Geseder, jeden Morgen früh in Cheder, יוגו. וכשמוניש הולך כל יום כסדר, מה זה בסדר הזה ביידיש? באופן שגרתי, יום אחרי אחד יום, אחרי השני. אחד אחרי השני, שני כל יום, כן. jeden Morgen früh in Cheder, כל בוקר מוקדם לחדר, bleibt stehen beim Teuer, הוא נשאר עומד על יד הדלת. הנה העיכוב הראשון של הסטרא אחרא, כן? דמלט זינגט הפרחט מרי, אז שרה מרי המפוארת. כן. לא, זינגט הפרחט מתכוון לאיך שהיא שרה. ואז שרה מרי... לתפארת. כן. שרה לתפארת. ונעיר טרלן מלודי, טרלן אני לא יודעת מה זה. טרלן. מה זה טרלן? כן, זה טרלן, זה טרללללה. זה הטרמולו, כן? כן, כן. הטרמולו. זאת הדהוד. את זה בעברית. טרלמורלה. זה היה לפני... כן, לפני מלחמה זה היה טרלמורלה. זה היה, למשל, זה בחור אוכב אישה, זה היה לדבר, אבל זה לא יודע how to speak with her. There was, he's doing טרלמורלה. אוקיי, אנה, תרשי לי רגע, בעברית הכוונה היא לסלסול. היא שרה ומסלסלת. מסלסלת את המנגינה. נכון. דרינגט עם טיף אין אויר.
מושך אותו, לא. דרינק, דרינק זו מילה מאוד חשובה. מי יכול לעזור? מה זה דרינק? אולי זה לדחוף? לא לדחוף. דרינגן. עכשיו דחפו אותו מעמוק בתוך האוזן, אני לא יודע מה זה דרינק. לחדור, חודר לו. טיף אין אויר. המלודי היא חודרת לו עמוק לאוזן. הכוונה היא כמובן ללב, כן? הלאה. כן. אדם, אתה יכול... את הטקסט. Es dringt rein in Herz ist tief, im Tief und auf eigenem Motiv mit derselben Melodie singt noch die Gemorre. אוי ואבוי, בואי נראה, שורה ראשונה. רגע, עוד לא סיימנו. Und es macht ihm jedes Wort, dreht noch mit dem Finger zu. זה, איך אמרנו, חודר לו פנימה לתוך הלב עמוק. Es dringt rein in Herz im Tief. זה חודר לו עמוק לתוך הלב. כן. Und auf dem eigenen Motiv, mit derselben Melodie. לא אופן, אלא או אופן או אפן. אפן אגן, ובאותו מוטיב, אותה מנגינה, לפי אותו מוטיב, כן. לפי אותו מוטיב, עם אותה מנגינה, זינג דר נוח די גמורה. הוא שר על כך את הגמרא. הוא שר אחר כך, אחרי שהוא שמע וזה חנר, אז הוא באותו מוטיב שר את הגמרא. עכשיו רבותיי, בחסידות אנחנו יודעים כמה שמנגינה יש לה ערך ערכי ותרבותי, ולשיר פסוק בגמרא עם מנגינה לא יהודיה, פה השטן ולילית מתחילים לאבד את נפשו של מוניש. הלאה, שורה הבאה. Und es macht ihm jede Svore, והוא מתאים כל... מה פירוש מתאים? מדגיש. כן, הוא נותן אינטונציה, כן, לכל סברה. לכל סברה. dreht doch mit dem Finger zu, והוא גם מסובב עם האצבע, כמו שקוראים את הגמרא ומתפלפלים, אז עושים כאלה תנועות עם האצבע. תנועה כזאת. האגודל. עם האגודל, אוקיי. רואים שאף פעם לא עשיתי. כן. אוקיי. ניתן לאדם בכל זאת גם דקות בבית אחד. יש לנו עוד 8 דקות, אבל בסדר, זה גרויסה נוע, zu lehnen auf Jiddisch. Nur Schweiß liegt auf den Sternen, und die Augen feucht von Tränen, und das Pony blass wie Kreid, der Robby seiner Sitz verzuckt, steigt die Rebetzen und guckt, oi, wer weiß, was das beteit? אוקיי. שווייס זה זהה, כן? כן. זהה, כן. רק זהה ניצבת על הנצח. שורה ביידיש. Entschuldig. Nur Schweiß liegt auf den Sternen. רק זהה ניצבת על הנצח. לא, הנור כאן, אנחנו יודעים שנור זה מועד לפורענות. יש לו כל מיני משמעויות תלוי בקונטקסט. אבל. כאן זה אבל. אבל. אבל טיפה... אתה תשאל למה אבל ולא רק. אני בוודאי תוהה. היות והוא זינגטר נוחר דיד גמורה. כלומר, לפני זה אנחנו מדברים על הגמרא, ועכשיו... אוקיי, אז קודם
תקרא את השורה ביידיש עוד פעם הראשונה, ותתרגם בשתי האפשרויות. בוא נראה. Nora Schweiß liegt auf den Stern, רק זיעה ניצבת על המצח, אבל זיעה ניצבת על המצח. שוכבת. שורה הבאה. שוכבת, כן. ליגט זה יכול להיות ניצבת, זה מתאים ניצבת? לא. שוכבת. מונחת על המצח, כן. שוכבת, מונחת. שורה הבאה. Die Augen feucht von Tränen, והעיניים feucht. Was heißt feucht? לחות מהדמעות. לוחית, כן. מדמעות. לא מהדמעות, אלא מדמעות. כן? מדמעות. ונדוספונים בלס ויקרייד, והפנים, יש לי את המילה באנגלית, יופי. לבנות, חברות, כמו גיר. חברות, כן. כמו גיר. דר רובי זיינר זיץ פרצוקט. הרב שלו יושב, כאילו פרצוקט, פרצוק זה כשחיה אחת טורפת שנייה. הוא יושב כאילו טרפו אותו. זאת אומרת, הוא יושב במצוקה. כי הוא שומע את מוניש שר עם איזה מנגינה זרה. הלאה. וואו, איזה יופי. שטייט די רבצן ונקוקט. שטייט, נכון. שטייט, נעמדת הרבה לא הרבה, סליחה, אוי, רייזמיר, הרבנית. רגע, לא נעמדת, אלא שטייט, עומדת, כן. עומדת די רבצן ונקוקט, עומדת הרבנית ומסתכלת. כן. אוי, וייסט ווס דוס בטייט. אוי, מי יודע מה זאת אומרת? כן, מה הפירוש של המצב הזה, שהוא שר לנו בגמרא עם איזה מנגינה זרה. סליחה, מה זה פייכט? אני החטאתי את זה. לחות. העיניים לחות מדמעות. לוחית. אני נורא אוהב את זה, זה נורא יפה בעיניי. כן, מקסים. אני חושבת שאפשר אולי לסיים פה? רגע. יש לנו עוד 2 דקות. רק נגמור, גמרת איזה בית? זהו, סיימנו את הבית, את 88. סיימת את הבית, אוקיי, אז אנחנו נסיים פה. עכשיו אנחנו מכריזים שיום שני בשבוע הבא אפשר כבר הלאה אחרי החג, אחרי ראש השנה א' וב', אנחנו מחדשים כרגיל יום שני ב-6. אוקיי. If I understood well, we don't have in Monday, yes? יום שני, כן. Yes, we have, Anna. Monday? Yes. יום, werden sich treffen Montag. כן, ורצוי רבע שעה או 10 דקות קודם, כדי שמי שרוצה לדבר סתם על דברים, לקשקש, אז נקשקש. אני רוצה למסור לכם דרישת שלום מיהודית, היא חזרה הביתה מהבית חולים, אבל היא עדיין חלשה, אז היא לא הצטרפה היום, אבל היא מקווה להצטרף בשבוע הבא, והיא מצטרפת שנה טובה. אני רוצה לבקש מאדם לשלוח לה שנה טובה. שנה טובה. ושנה טובה לכולכם, שנה טובה יותר, ואני מנסה תמיד, כשצריך לברך בשנה טובה, אני מנסה להיות אוריגינלי, אני לא אוהב את הפורמולות. אז אני מאחל לכם העשור הבא שיהיה טוב יותר. 10 השנים הבאות בחיים של כולכם. אנחנו מוכנים. תודה יחיאל, שנה טובה גם לך. שנה טובה, תודה רבה לכולכם. Ich will wünschen Jehuditen ein Wunsch auf Jiddisch, ein Beruch auf Jiddisch. Gut, wir können hier schreiben, wir wünschen Jehudit Shalev, sie soll haben
a guten und besseren Jahr zusammen mit alle ihre Noente. כל הקרובים שלה. alle ihre Noente. no, Nun א' קמץ עין נון ט' עין. Noente. Und wir warten sich weiter treffen auf dem Kurs, wo wir lernen Jiddisch, dem kommenden Montag noch Rosh Hashanah. in dem Kurs, wo wir lernen Jiddisch, wo Komma, lernt, dem lernt sie. kommenden Montag noch Rosh Hashanah. Kommendike Montik noch Rosh Hashanah. Gut. Gut, Okay. Adam, יש לנו קומנדיק מונדיק nochmal, כן? Ja, wir werden sich treffen, die kommende Montag, noch Rosh Hashanah. כן. בסדר. ממשיכים בשבוע הבא. טוב, בסדר. שנה טובה. אוקיי. שנה גוט- טובה לכולם. Agut Yontef Alemen. כן, Agut אלף Yontef. יונטף. אם לדבר בצורה לא מקורית, אז אני מאחל לכולכם כתיבה וחתימה טובה. תודה. תודה רבה. תודה אם רבה. אנחנו מדברים כבר על דברים לא מקוריים, דברים מקוריים, אני רוצה לספר לכם בקיצור, שהסבתא שלי, בן כסל לעשור, היא הייתה הופעה יד וסולם. כדי שכאשר נצטרך לבוא לקחת פתקתבה, גוטן צטל, כן? שיהיה סולם לעלות לשמיים, וכף היד תיקח את הפתק, ששם כתוב איך תהיה השנה הבאה של כל אחד מאיתנו. כמה אנשים שאני שואל אותם לא מכירים את המנהג הפולקלורי הזה, כן? אז מה, רק הסבתא שלי ידע את זה? אולי אצלכם... פתקתבה אני ידעתי מה זה. כן, אבל את הפתקתבה צריך לקחת. כדי לקחת, היא באה מהשמיים, אז צריך סולם כדי לעלות. אז היא הייתה עופה עוגה בצורת סולם ובצורת קו יד. לעלות על הסולם בכף היד כדי לקחת את הגוטן צטל, כמו שקראו לזה. גוטן צטל. הייתה לך סבתא יצירתית, הייתי אומרת. כן. אז שנה טובה שנה ולהתראות. טובה לכולם. שנה טובה, שנה טובה. Guten Jahr und Guten Yontef. גוטניות, גוטניות.